לקח אותנו בשביל ישראל לאילת. אחרת בחיים לא הייתי מגיע לאילת. אני לאילת רק בטיסה. איזה טיפשות זה ללכת בשביל הזה? עד לאילת עוד? אתם יודעים שבדרך לאילת תת אדם תשת 1949, חיילי גולני וחטיבת הנגב עשו תחרות מי מגיע ראשון לאילת. אתם יודעים מי יגיע ראשון לאילת? אנחנו. ברור שאנחנו, חטיבת הנגב. תראו את הגבעת ילד. אתם יודעים מה, בואו נעשה עכשיו תחרות, נראה מי יגיע ראשון. יאללה, בואו.